אז היום אנחנו הולכים לעשות אימון בטן מפוצץ, יעבוד לכם על בטן מכל הכיוונים. אני השתמשתי באימון הזה בשביל להשיג את הבטן והקוביות שלי, ברוך השם, אז אתם יכולים לעשות את זה גם בעצמכם. אנחנו הולכים לשלב תרגילים ששורפים שומן ותרגילי בטן. ידוע שאנחנו צריכים מעט שומן ושרירי בטן חזקים בשביל קוביות בבטן, אז זה מה שאנחנו הולכים לעשות. אנחנו הולכים לעשות 8 תרגילים. הרמות ברכיים, ראש אנד טוויסט, הרמות רגליים, הולו בדי לחזה, אז אנחנו נעשה הפסקה דקה, אחר כך נעשה פינגווינים, טי פלנק, כפיפות בטן הולו בדי, ונסיים בקפיצות כוכב. הולך להיות פסיכי, אז יאללה, בואו נכנס לזה. דבר שחשוב לי להגיד לכם, הבטן זה קבוצת שרירים מאוד גדולה. בגלל זה אנחנו צריכים לעבוד עליה מכל הכיוונים, ואת זה האימון הזה הולך לחסות לכם. אפשר לעשות את האימון הזה בכל מקום, אז אין לכם תירוצים, פשוט תיכנסו לזה איתי. אנחנו מתחילים עכשיו. 3, 2, 1, חזק. אנחנו מתחילים בניטראפס, כמו שאתם רואים. חשוב להרים את הרגל גבוה, להיות זקופים, לא להוריד את החזה. ונשום טוב טוב. זה החימום שלנו, זה שורף, הרבה קלוריות, אז יהיה לנו הרבה כיף. רק עוד 20 שניות. יאללה חבר'ה, עוד 10 שניות, ואז יש לנו 15 שניות מנוחה. קדימה. עכשיו אנחנו עוברים לתרגיל הבא. תפוס לי פה מקום בצל. למחם רצח. יש לי עוד 5 שניות. ואני עובר לראש אנד טוויסט. הצטרפו אליי, קדימה. כן, כמו שאמרתי. אוי, זה קשה. עוד 15 שניות. חמש עשרה שניות מנוחה. וואי, אני מת. בוא יד, תרב אליי קצת, שירו אותי. רואים אותי? 9, 8, 7, 6, 5. אוקיי, התרגיל הבא שלנו זה הרמות רגליים, שאנחנו כאשר אנחנו שוכבים על הגב. 3, 2. בואו ניכנס לזה. התחלנו. חשוב לשמור כל הזמן על הבטן דבוקה לרצפה, ולא לתת לה לעלות מהרצפה על הגב התחתון. אנחנו כל הזמן מביקים את הגב לרצפה חזק חזק, ועל הבטן שלנו כל הזמן עובדת. מרגיש שאני מתעייף? יכול לעשות את זה עם רגל אחת או עם ברכיים מקופלות. עוד 15 שניות. וואי, וואי, אני מת. אני מקווה שאתם מזיעים ומתים איתי ביחד. 9, 8, עכשיו אנחנו הולכים לעשות 7, 6, 5, הולו בדי לחזה. דומה למה שעשינו עכשיו, אבל קצת שונה. אנחנו שוכבים ככה, כאשר הגב שלנו גם באוויר. ואז אנחנו מקרבים את הרגליים לכיוון החזה. חבר'ה, עוד חצי דקה. כל הזמן להרים את השכמות מהרצפה. עד 10 שניות. וואי. עכשיו יש לנו 15 שניות מנוחה,
ואז הפסקה דקה. יש לנו עכשיו הפסקה. ואם אתם נהנים מהאימון עד עכשיו, אני רוצה שתלחצו על הסאבסקרייב ותלחצו על הפעמון כדי לקבל עוד עדכונים על סרטונים כאלה שיהיו בהמשך. וחוץ מזה, הכנתי לכם מדריך בתיאור של הסרטון של איך להתחיל קליסטניקס. אתם יכולים להשיג אותו בסוף האימון, אל תשכחו לעשות את זה. מכלל אקדמית בווינגייט עזרה להרים את הסרטון הזה, אני רוצה להגיד להם תודה רבה. ואנחנו בקרוב ממשיכים את האימון שלנו, ככה שיש לנו בדיוק עוד 20 שניות מנוחה. אז אתם יכולים לשתות שנייה מים אם יש לכם זמן, להביא כוס מים, לשתות אותה. ואנחנו ממש עוד 15 שניות נכנסים לזה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ואנחנו ממשיכים. שאנחנו עושים פינגווינים. אני מקווה שאגרתם קצת כוחות, נשארו לנו רק עוד 4 רגלים. אנחנו הולכים לתת בראש. עד 15 שניות חבר'ה, כל הזמן, גב דבוק לרצפה. זהו, 15 שניות מנוחה, ואנחנו עוברים עכשיו לטיפ לנק, תרגיל לא קל בכלל. בוא נעבור קצת לשמש, יהיה לנו נחמד. 7, 6, 5, בואי תהיה על בובו. יש לנו עוד 3 שניות. בסדר, אני אעשה את זה כבר פה, והתחלנו. עוברים לצד אחד. ועד לצד האחר. כל מה אנחנו שומרים על הבטן בפנים, וכאילו מישהו הכניס לנו אגרוף לבטן עכשיו. הולך לכם, אני מקווה ש... אתם מסתדרים, יש לנו עוד 10 שניות. ו-15 שניות מנוחה. שנייה, שכחתי את התרגיל הבא. 10, 9, 8, 7, 6, תרגיל הבא זה. 5, שיפות בטן או לא בדי. 3, 2, אנחנו ב-all body, ומנסים להגיע למעלה. עוד 25 שניות. אני גמור כבר, אבל יש לי עוד קצת. זהו, תרגיל הבא. עכשיו, אנחנו בתרגיל האחרון שלנו, זה קפיצות כוכב. אני רוצה שתיתנו הכל. אנחנו יודעים שזה תרגיל האחרון. 3, 2, 1. מהר מהר, אני קצת בעיכוב. אם קשה לכם קצת עם הקורדינציה, תעשו לאט בהתחלה. יאללה, אנחנו בסוף לתת הכל. עוד קצת. זהו, סיימנו. תנו לעצמכם אגרוף. היה מדהים. אני רוצה שירשמו לי למטה בתגובות. האם היה לכם קשה או שהיה לכם קל? וכמובן, אל תשכחו לעשות לי לייק. אם נגיע ל-500 לייקים, אני אעשה עוד סרטונים כאלה ואני אעשה חלק ב' לסרטון הזה.
עד הפעם הבאה, תודה למכללה האקדמית בווינגייט שעזרה לי להכין את הסרטון הזה. יאללה, שאו. וואי, תקשיבו, אני בקושי נושם. יאללה, תכניס את זה.